צ'יקן ביג מק. איזו תקופה לחיות בה. שנים אני חופר למקדונלד שישחררו את הרוטב ביג מק לעוד מוצרים. אני קצת יותר שנים אומר להם. אנחנו באמת עושים את זה עכשיו. הביס יחכה. בבקשה בלאפה, קום תחינה רוטב ביג מק. זה יהיה מושלם. אני מצטערת, אי אפשר. רוטב ביג מק זה רק לביג מק. רק בבקשה, בלאפה. אתה נחמד מדי. בא לראות את ביג מק על עוד מוצרים! אלי, למה עוד פעם, לא? חבל שלא פנית ללב שלה. סליחה, יש לי ספר כזה בבית. אני יכולה להחליף אותו ברוטב ביג מק? חמודה, אני מצטערת, אבל... אתה רועד עוד יותמי, זה לא עובד. אני בכל זאת מקבלת גלידה פיצוץ. אני הגעתי לקודקוד. גונז! היי, אני ירמי, גוננו הדמות שלי מהפרסומות. לא תגיד להם שם למעלה לשחרר צ'יקן ביג מק? זה לא בדיוק עובד ככה. אתה פרזנטור של צ'יקן, יש לך כוח! אני התפרצתי ללשכת רונלד מקדונלד. נכנסתי לסניף והפכתי כיסאות פטריה. יו, צ'יקן ביג מק. שנים אני אומרת שיעשו כזה. איזה שנים? בקושי בני 15. יש להם עדיין אפי מיל על שפתיים. תאריכו! חדש, צ'יקן ביג מק עם רוטב ביג מק האגדי, לזמן מוגבל. מקדג עם רוטב חמוץ מתוק. אני עוד אכניס את זה לתפריט. לא, אם אני אכניס את זה לפניך. הלק יחכה.